סקס זה משהו שמשתפר. אחרי כמה פעמים את תתרגלי ויהיה בסדר. שמעת שאמור להיות כואב בפעמים הראשונות. עובר זמן וזה לא משתנה. לא נעים לך, אפילו בלתי נסבל. את מזדיינת ומבקשת להפסיק. כל הצירה כזו. הרגשת רע. משהו לא בסדר בך. תמיד בבדיקות פתחת רגליים. כשהרופא הנוגע לבדוק, צרב לך. וחשבת שאין קשר בין זה לבין יחסים. והתוצאות תמיד העידו. את בריאה, הכל תקין. פעם אמר לך רופא, תנסי לפתוח רגליים ולהפיל כל רגל לצד שלה. עכשיו בטח פחות כואב, לא? יופי, אז תשכבי ככה גם בסקס. רגע, זו התנוחה שבה אני צריכה לשכב. כשסיפרת לאמא שלך שזה המצב, היא זרקה שזה מוזר. כי לה אין בעיה כזו והיא אף פעם לא הרגישה ככה. מביך. חבל שבכלל אמרת. אז את מנסה לאלתר, אבל כשתצטרכי כל פעם להכניס מישהו חדש למיטה, אז תמיד יהיה אתגר. אחד יעלה ויגיד שאת לא סומכת עליו. אחד יחשוב שתקפו אותך ובגלל זה את בוכה. את מאוד חומקות הגרון ואת מנסה להגיד שאת פשוט מרגישה כישלון. במיטה. כאישה. זה בסדר, גם אני דפוק. אולי אפילו תשמעי, אבל אתה אמרת לו שאת חושבת שאת דפוקה. אולי את כן? בטח בגלל שאת לא עושה את זה כמו כולן, אז הכי גרועה שהייתה לו. את לא פרטנרית ראויה. את מחפשת תשובות, מבולבלת עוד יותר, ממשיכה ללכת לרופאים. 1, 2, 12. אף אחד מהם לא חושב שיש בכלל בעיה. בסוף ייאוש, וחברות אומרות, תשתי יין, זה ישחרר. ככה זה עם גודל כזה, תגידי תודה. את סתם רגישה. הן מסכמות לך. סבל זה חלק בלהיות אישה. ואז, יום אחד, פוגשת רופאה, והיא מבינה אותך. ואת שומעת בפעם הראשונה את המילה וולבודיניה. וולבה זה הפוט, דיניה זה כאב. אז את סובלת מכאבים בפוט. באמת? הרי זה משהו שתמיד ידעת. אבל איך לא שמעת על זה קודם? כאילו זו בעיה נדירה. למה לא מדברים על זה? היו יכולים לחסוך לך שנים של הרגשה רעה. אז יש טיפול, לא תרופת קסם, אבל לפחות יש לזה שם. כל מה שאת יכולה לחשוב עליו זה רק איזה זין.